צלילה אל תאומות הנפש. זהו פרק ראשון מושפע מאז מאחד לשם. ואגן זייל שהיה מלכים נורא בהחלט, ולראיה הוזמן להורות את הקיסרית מריה תרזה בכבודה ובעצמה, ואז הבאנה. אל מול הסגנון המוזיקלי פיליפיני ארגון 40. נכון אמנם שמדובר בשני אינדיבידואליסטים מובהקים שאינם משפיעים או מושפעים בנקל. זה קשה מאוד להעריך מה באמת שעלה לב ליבה.